שקט זה חשוב מאוד. תג מחיר ושאר ענייני שבק. הנושא מתחלק לכמה חלקים. גול בוודאי מצווה גדולה ליישב את ארץ ישראל. מצוות ארץ ישראל כידוע מתחלקת לשלושה חלקים: לגור בארץ ולא בחוץ לארץ, מה שנקרא ישיבת הארץ, ב' לבנות את הארץ וכולו, מה שנקרא יישוב הארץ, ולכבוש את הארץ, מה שנקרא ירושת הארץ, צבא. עלייה, מגורים, בניין, צבא. עכשיו מדברים על יישוב הארץ. איך הורשתם את הארץ, ישבתם בה, איך אומר הרמב"ן? שלא נניח למקום ביד זולתן מן האומות, זה כיבוש, או לשממה. אסור שיהיה שממה. אסור לבנות, אסור להקים יישובים בכל מקום. זה מצווה גדולה מאוד, והמדינה לא מקימה יישובים בכל מקום. כמובן אי אפשר כל מטר ומטר, אין כסף להקים יישובים בכל הנגב וכן הלאה, כל מטר. אבל כמה שאפשר צריך להקים, ולא, ואי אפשר לומר אנחנו לא מקימים כי זה לא שלנו, זה של הערבים. זה לא של הערבים, זה שלנו. צריך להקים יישובים בכל מקום. והם עושים את זה במסירות, חיים בתנאים לא נוחים, וזה, טוב מאוד, מקימים. כמובן, אם אומרים, אסור לכם להקים פה יישוב, כי פה צריך לעבור כביש. ודאי, הקימו הצידה. או פה תקום, אני לא יודע, מהאוניברסיטה, ובסדר, נקום, מקום אחר. אבל אי אפשר, באופן עקרוני לומר, לא מקימים יישובים. מה זה לא מקימים? אחרי מלחמת ששת הימים לא רצו להקים אף יישוב. אחר כך הסכימו, יוצא מן הכלל אחד, כפר עציון. אחר כך את היוזמה, חברון. מסע המתן, בסוף דחפו את כל המתנחלים לתוך הממשל הצבאי. סטופ. לא נעשה כלום. מלחמת יום הכיפורים, אחר כך התחילו לעלות גרעינים ועוד ועוד ועוד. עכשיו יש 400 אלף אנשים, אולי כמעט 500,000 אנשים. ברוך השם. לכן, ודאי, מצווה גדולה, להקים יישובים בכל מקום. עכשיו, דבר שני, דבר שני, ודאי שאסור לריב עם יהודים, עם הצבא, עם המשטרה, אסור לריב עם יהודים. אנחנו יודעים שיהודים רבים, אבל זה אסור. איך כתוב? ואהבת לך כמוך. לא רבים. מסתדרים, בדינות, לפעמים אני מוותר, לפעמים אתה מוותר,
צריך להסתדר יחד, יהודי. מה, אנחנו יודעים מה זה שנאת חינם. יודעים מה זה חורבן בית שני. יודעים מה זה יוסף ואחיו. יודעים מה זה שיש שתי מדינות. מדינת יהודה, מדינת ישראל, והיו רבות ולוחמות. לא, לא רבים, יהודים. מסתדרים יחד. לא מצליחים להסתדר. לוקחים בורר. קצת נדבר עם אלה, עם אלה, עם אלה. מסתדרים. אני לא יכול תמיד להיות צודק. אני חושב... אני חושב שאני צודק. כמובן, אני חושב שאני צודק, אבל הבעיה שהוא חושב שהוא צודק, אז מה נעשה? אני לא יכול לדרוש מאחרים שתמיד יוותרו לי, אחרת לא תצליח להתחתן. לפעמים אתה מוותר להשתרה, לפעמים מוותרת לך, לפעמים חותכים באמצע ולא רבים. רוב הזוגות רבים. רבים, רבים, רבים על שטויות. שליש מתגרשים ושליש, ברגע שלא מתגרשים, 85% ממשיכים לריב. די, נו. צריך להסתדר ביניהם. לפעמים, ודאי. בעלי, אני רב איתו כל הזמן, למה? הוא רוצה לרצוח. בסדר, בסדר, על זה צריך לריב. אבל, כן. אבל על פי רוב, רבים על שטויות. לכן יהודים לא צריכים לריב. צריך להסתדר ביניהם. איך מסתדרים? אמרנו. לפעמים הוא מוותר לי, לפעמים אני מוותר לו, ולפעמים הוא מוציא משהו באמצע. לא רק בתחום הזה של הקמת יישובים וגבעות, בכל התחומים שבעולם. צריך להסתדר יחד, מה נעשה? אלא אם כן, אתה רוצה לגור לבד על כוכב. בשביל החלב יש 1,000 מיליארד, יש מיליארד כוכבים, יש 100,000 מיליארד כוכבים, נכון? יש מקום, אה? 1,000 מיליארד כוכבים. יש פה... 7 מיליארד אנשים. אז כל אחד יכול לקבל 140 כוכבים. וככה לא יריבו. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שכולם יהיו על פני כדור הארץ אחד. ויסתדרו יחד. אנחנו יודעים שהמין האנושי, הם לא מסתדרים יחד. הורגים אחד את השני וכן הלאה. אבל עכשיו עזוב את המין האנושי. מדברים על עם ישראל, אנחנו צריכים ללמוד להסתדר יחד. לכן, זה נכון לגבי כולם. אז ילד קטן, עד גיל 10, הוא לא יודע להסתדר יחד. הוא לקח לי, הוא נתן לי. אם אפשר לבקש מכל מי שמאחר, לא להתחיל שיחות, לכן זה בלתי אפשרי. מה שמאחרים, לא נורא, אבל אם כל מי שמאחר מתחיל שיחות, לא נצליח לעשות כלום. סליחה? לא שומעים. כן, אפשר לשאול אותי, אבל אי אפשר, כל מי שמאחר מתחיל לדבר עם השכנים, זה מאוד מפריע. לאחר קורה, מה קורה? לפעמים מאחרים לא קרה כלום, זה לא מפריע. הקיצור, צריך ללמוד, להסתדר יחד. אז
הנה, הקמנו, בכל זאת, 500,000. כמעט, מכובד. אבל הייתי רוצה להקים 1,000,000. בסדר. יש מקומות שוויתרתי. אבל כשאני צודק, אני צודק 100%. הוא לא חושב כמוני. אני חושב שאני צודק 100%. אני לא יכול תמיד להצליח. אז גירשו אותנו מגוש קטיף. זה פשע שאי אפשר לתאר. 10,000 אנשים נזרקו וכולו. זה פשע לאומי, פשע... אבל לא תמיד מצליחים בחיים. אם אני לא מצליח אף פעם, זה בעיה. אז לא הצלחנו 10,000. לא יהיה. ובאופרה גירשו אנשים, ופה גירשו, שם גירשו. אבל סך הכל הצלחנו קרוב 500,000. אז סך הכל אנחנו מצליחים. אנחנו מצליחים פי 50 ממה שאנחנו לא מצליחים. נו, זה מכובד. אבל אז התחלתי לומר, ילד קטן, הוא לא מוכן לוותר. מגיל 10 הוא נעשה אובייקטיבי. מה זה אובייקטיבי? להסתכל על המצב, לא מבחינתי, אלא אני יושב על השולחן, על הארון, מגבוה, ומסתכל על שנינו ביחד. זה נקרא אובייקטיבי. שאלו ילד. יש ילד בוכה. למה אתה בוכה? כי אחי, יש לו שתי סוכריות, לא רוצה לתת לי אחת. למחרת, בוכה. למה אתה בוכה? יש לי שתי סוכריות והוא רוצה אחת. אז תן לו אחת, מה אכפת לך? למה שתן לו אחת? זה שלי. אז למה אתמול רצית שתן לך אחת? זה שלו? אז מה אם זה שלו? לא יכול לתת לי אחת? אז גם אתה עכשיו. מה אם זה שלך, אתה לא יכול לתת לו אחת? למה שתן לו? זה שלי. אז גם הוא, זה אתמול זה היה שלו. אז מה? רגע, הוא סתום? הוא לא סתום. הוא מתחת לגיל 10. אבל אני מכיר אנשים שגם בגיל 11 הם כאלה, וגם 21, וגם 81. שואלים ילד, ילד? כן. יש לך אחים? כן. כמה? 2. לאח שלך יש אחים? כן. כמה? 1. הוא לא אח של מישהו, הוא מרכז העולם. אבל אין מה לעשות. אני חושב שאני צודק 100%, אבל אני רוצה לחיות במדינה הזאת עם אנשים אחרים. לא נתחיל להקים מדינה על כל קבוצה. בשביל המכינה, מדינה אחת. וגם המכינה, שתי מדינות, 3 מדינות. רוצים לחיות יחד, אז זה בנוי על ויתורים הדדיים. מה נעשה? אני אומר פה דברים כל כך פשוטים. אז לא רבים עם יהודים, מסתדרים איתם, בוודאי שלא מקללים אותם. לא אמרתי שכל מי שגר בגבעות מקלל. יש מי שגר בגבעות הוא לא מקלל, ויש מי לא גר בגבעות הוא לא מקלל. מי למשל מקלל? תקשיבו לפרסומת הבחירות. מקללים אחד את השני, ומלכלכים, זה משהו נורא. זה התנהגות זה, של מנהיגי ציבור. שעשור לתת לנו דוגמה. לא מקללים, ודאי לא מקים, ודאי לא קוראים לו נאצי. פעם הייתי בכזה דבר, פינו יישוב, החיילים, אחד צועק לחייל, נאצי! ראיתי, ניגש חברו, אמר, אתה מורה להיסטוריה ואתה קורא לו נאצי? אדם אחר, אולי הוא לא יודע מה זה נאצי, אבל הוא מורה להיסטוריה. זה נאצי. נו באמת, יש אחד לפיד, נכון? הוא חבר כנסת. ואיך קראו לאבא שלו? טומי לפיד זה אבא. פעם ראיתי ביוטיוב. פרופסור ליבוביץ' אמר שהצבא הוא יודאו-נאצי. הוא, הטומי לפיד הזה, אני חושב הוא שמאלני, התקומם, אמר,
צה"ל הוא יהודי, הוא נאצי? צה"ל לוקח ערבים, שם אותם במחנות השמדה והורג אותם עם גז ושורף אותם? צעק עליו, הוא היה במחנה השמדה. אז הוא שמאלני, מה זה קשור? אתה קורא לבן אדם נאצי? אתה מטורף? במיוחד שהחייל, הוא צריך לבצע פקודות. אי אפשר לכל חייל לומר, לשיקולך. אז יירו כוחותינו על כוחותינו. לכן, לא רבים עם אנשים, בוודאי לא מקללים אנשים, בוודאי לא מכים אנשים, וכולו. אתם חושבים שפה בישיבה לא פינו אותנו כמה פעמים? פינו? עשינו הכל כחוק, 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 כחוק. איפה פינו? בבית אלחנן, יודעים איפה זה? מול שיש... כן, קנינו, שילמנו, הכל? לא, למה לא? לא, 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 לא. אז מה, נלך בכותל המשטרה. וגם, בכותל הקטן, נכון, יש כזה בליטה בפנים. למעלה יש, קנינו את זה. אני זוכר, נכנסנו בתשעה באב. ישבנו שם, בקצין, אומר, אתם צריכים לצאת. אבל שילמנו, עשינו הכל. הנה, פקודה, אתם צריכים לצאת. אמרתי, טוב, תן לנו לגמור את הקינה הזאת. יוצאים, חבר'ה, יוצאים, יצאנו. היה שם רב אחד, אמר לו, לא, וזה גם התחיל לצעוק. יצאנו כולנו, נשאר לבד, אז גם הוא יצא. מה נורנו, נריב איתם? נלך איתם מכות? נלך איתם מכות מול הטלוויזיה? וכל העולם כולו יראה איך יהודים מכים יהודים, או רבים עם יהודים, כל העולם יראה. מה זה פה? זה חילול השם? אז אבל מה? הם נתנו לנו אישור. טוב, טעו. כן, טעו, לא טעו, טיפשים, לא טיפשים. אנחנו לא נריב איתם. לכן, לא רבים עם יהודים. נקודה. לא עם חברים, ולא במכינה, ולא קל וחומר, לא עם הצבא. מה אתה רוצה עם הצבא? אם זה לא יהודים? מה? אם זה לא יהודים? אם זה לא יהודים זה... אל תדע, צה"ל יורה טוב מאוד על האויבים. אני לא מקנא במי שמנסה לעשות צרות לצה"ל. אני לא אומר שצריך להתעלל בערבים שלא עשו שום דבר רע. לא אמרתי את זה, אבל מי שתוקף אותה, לא אותה. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו מספיק מורכב. לא לעבור לנושא אחר שהוא גם מעניין מאוד. לכן, לא רבים. יש פקודה? תבצע את הפקודה. אז נכשלת. רצינו להקים פה ולא הצלחנו. לא תמיד מצליחים בחיים. יום אחד ישבתי, אני לא יודע איפה זה היה, איזה סעודה, אמרתי, בחיים לא תמיד מצליחים. אחד מולי אומר, אתה אומר לי, אמרתי, אני אומר, מי כבודו? רופא מנתח. הבנתם מה הוא אמר? גם רופא מנתח לפעמים, הוא לא מצליח והבן אדם מת. אז מה? יותר קל לומר, אני לא רופא מנתח, יפה מאוד. לא תמיד מצליחים. אני מכיר רופאים מעולים. הציל מאות אנשים. ופעם הוא טעה בדיאגנוזה, והבן אדם מת. לא תמיד מצליחים בחיים מה שרוצים. משתדלים, כן? כשהשר"ר אמר שבסופו של דבר צריך לבצע את הפקודה, זה גם מצד... צריך מה? לבצע את הפקודה, זה גם מצד החיילים שפינו? זה לא, עכשיו אני לא דן מצד החיילים מה הם צריכים לעשות. זה נושא אחר, מורכב. אנחנו דנים מצד הבן אדם שמצא מול חיילים. חייל ש... מקבל פקודה לא טובה, הוא אומר, מפקד, יא כן, אתה שחרר אותי. מה זה משנה אם זה יתבצע על ידו או על ידי אחרים? הוא לא אחראי לאחרים. שחרר אותי. אתה מוכן לעזור לי לגנוב? לא. אז אני אעזר במישהו אחר, מה אכפת לך, אז תעזור לי לגנוב.
זה דיון זה? תעזור לי לרצוח. אני לא אעזור לך לרצוח. אז אני אקח מישהו אחר. מה אני יכול לעשות? אבל זה לא הנושא שלנו, סירוב פקודה או לא. אני נמצא מול החייל הזה. נקודה. או השוטר, אותו דבר. חייל, שוטר, משמר הגבול, שבק, מה זה משנה? אוקיי, אני צודק, הוא צודק. אני בטוח 100% שאני צודק. כי אני עושה על פי תורה, על פי קדושה. אבל הוא לא נותן, אז מה? נלך מכות? או אלבונות? גם אלבונות אסור. זה מפורר את האומה. צריך להיות מאוחדים. דוד, הוא שימי בן גרה, למעלה על ההר, דוד עובר בעמק, שימי בן גרה, מקלל אותו, נואף, רוצח, צורר. תואבה ועוד משהו ששכח וזורק אבנים. אמר יואב, אמר אבישי בן סוריה, אני אוריד את הראש לכלב המת הזה. אמר דוד, עזוב אותו, עזוב אותו. והוא נמצא לבד, ודוד עם הגיבורים. רק איתי הגיתי 600 גיבורים. דוד אומר, נגמר הנושא. ואחר כך אתם יודעים מי נולד משימי בן גרה? מה? מרדכי. שהציל את עם ישראל. יחגג. יום אחד נתתי שיעור, היו שם בנייני אומה. כמה יש שם אנשים? 3,000. ראיתי אנשים זזים, זזים. מסתכלים למעלה. התקרה עלתה באש. כי קודם עשו הצגה, שמו אלומיניום, קצר, עולה באש. פניקה. אמרתי, לשבת, לשבת. לשבת. כולם ישבו. אם היו יוצאים 3,000 אנשים, אתם יודעים כמה היו דורסים אחד את השני, הורגים אחד את השני? יום אחד, כשהיה הדבר הזה של גוש קטיף, היו נסו, הלכו ברגל מכפר מימון לכיוון גוש קטיף. עשו הפגנה וצעדו 50,000 אנשים צועדים על הכביש, אבל על הכביש יש 20,000 שוטרים. אתם מבינים מה יקרה? והראשונים הולכים והאחרונים, גם אם הראשונים לא רצו לעשות כלום, האחרונים דוחפים אמהות עם עגלות. אני יצאתי אחרון, ישבתי, דיברתי, לא יודע מה. מישהו אמר לי את זה, אמרתי, לרוץ. רצתי, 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 רצתי. עקפתי את הטור 5 מטר לפני השוטרים. אמרתי לשוטרים, תנו לי ירקום לזה מגפון. חיפשתי על הכתפיים של מישהו, אמרתי, לשבת, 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 לשבת. איך קוראים לזה דומינו, נכון? כולם יפשו. אם לא היו מתנגשים, שוטרים עם סוסים, נוזב לך. מה היה הולך שם? אתם זוכרים פעם היה בנגב, פזמון, אנשים נדרסו למוות, נכון? זוכרים סיפור כזה? פזמון סניף כזה, איך קוראים לזה? שכל זה שרים וזה פסטיבל. אנשים דרסו אחד את השני, לא בכוונה. היה סיפור כזה. גם על הר הבית פעם דרסו אחד על השני, לפני 2000 שנה. למה זה, לשבת, לשבת, לשבת.
היה ילד קטן בצד, הוא הצד. אתם לא שומעים מה הוא אומר, הוא אמר לשבת. זה היה קטסטרופה. גם אם הראשונים לא היו רוצים, מאחורה דחפו. לא רבים, נקודה. יהודים הם יהודים. אז מה, אני אהיה פרייר? לא, אתה לא פרייר. לפעמים אתה פרייר, לפעמים הוא פרייר. סך הכל, אמרתי, 500,000 אנשים הושבנו ביהודה ושומרון. וכמה סילקנו? 10,000. אז מי פרייר? אנחנו או הם? הם הפריירים. אז אולי הם שווים יותר מאיתנו? לא, כי אנחנו עושים אמת. עכשיו, זה הנושא הראשון. נושא שני, דומה לזה, תג מחיר. תג מחיר הכוונה, הערבים עושים דברים רעים, אנחנו גם נעשה להם. ודאי. השאלה מי זה אנחנו. כלומר, אתה הולך, אתה שורף כמסגל, לא יודע מה. אבל מי בסוף סובל מזה? כל עם היושב בציון. מי נתן לך רשות לפעול בשם העם היושב בציון? צה"ל יש לו רשות. צה"ל וזה חמטכ"ל, שר הביטחון, בחירות וזה וזה וזה. אם לא מבסוטים מצה"ל, זה החלטה בכנסת, מה שרוצים. אבל אתה עושה דברים, יעשו צרות לכולם. יום אחד יהודי אחד שרף משהו על הר הבית. כתוצאה מזה, הפגנה של ערבים והיכו וכולו וכולו בכל הכיוונים. מאות אלפי ערבים. אז אתה שורף, זה היה מטורף אגב. אתה שורף, אחר כך אחרים משלמים. אתה לא, אתה צריך לבקש רשות. זה לא הולך ככה. פעם היה אינקוויזיטור, כזה נוצרי ברושע. מישהו הרג אותו, עשו פוגרום, הרגו 20,000 יהודים. מישהו ביקש ממך? אבל הוא רשע מרושע. הוא רשע מרושע, אין ספק. אבל תבקש רשות מאחרים. אתה לא לבד במדינה הזאת. אחרים משלמים על השטויות שאתה עושה. זה לא שטויות. אחרים משלמים על הדברים הטובים שאתה עושה. אתה צריך לבקש רשות מאחרים. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. זו אותה שאלה. אתה לא לבד. אחרים, אחר כך, הם משלמים את המחיר. אתה שורף כנסייה, אז אתה מסגד. אז אתה חושב שזה יעבור? מדינת ישראל תצטרך לבקש סליחה, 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 ולשלם על המסגד לבנות בחזרה. אז אתה, מה אתה אומר על זה? הם אידיוטים. יכול להיות. אבל הם משלמים על מה שאתה עושה. אז אתה לא יכול לעשות תג מחיר. במיוחד שאתה לא יכול להניש ערבי א' על עבירה של ערבי ב'. איפה שמענו דבר כזה? אם זה מלחמה, זה משהו אחר. ערבי יורה עליי, אני יורה. היי, הרגת ערבי אחר ולא זה שירה עליך. במלחמה יורים כולם על כולם. אבל פה זה לא מלחמה, הם אזרחים של המדינה. הם לא אזרחים, תושבים, לא יודע, הם גרים פה. אז או שאתה מגן עליהם, או שתיתן להם עצמאות, תיתן להם שתי מדינות, לא יודע מה. אתה לא יכול להניש ערבי א' על ערבי ב'. מה זה פה? האיש אחד יחדה? יחדה, תקצוף, מה אתה רוצה? זה לא בסדר. לא כל הערבים הם רוצחים. אני בטוח שרוב הערבים הם לא אוהבים אותנו. לא כולם. מה? 95% הם לא אוהבים אותנו. יש כאלה שמבינים שאם נלך מפה ויהיה פה משטר פלסטיני, יהיה להם פי 10 יותר גרוע, פי 1,000, אבל הם לא אוהבים אותנו. אבל הם לא רוצחים. הם לא מכים. הם לא גונבים. הם לא עושים צרות. כשערבי עושה פה צרות, ערבים אחרים מודים למשטרה, זה הוא. למה? זה עושה להם גם בלגן. סוגרים את החנויות, אין הפרנסה, ואופניו.
לא כל הערבים הם רוצחים, לא כל הערבים הם גנבים, לא כל הערבים הם רעים. ויש גם הרבה ערבים שמה שהם טובים, טובים. מה שהם לא מזיקים, כי הם מפחדים. מרפד לי. אבל הם מאמין בשקל. נגיד, איפה שאני גר בבנימין, יש כמה עשרות כפרים ערבים. מתוך כמה עשרות, כולם יושבים בשקל, חוץ משלושה. בתוך השלושה, 99% מהתושבים בשקל, חוץ מכמה. הם על הכוונת. הם יודעים שהם על הכוונת. צהל עוקב אחר. אז הם יושבים בשקט. לא לשם שמיים. כי הם יודעים שהם על הכוונת. גמרנו. אז בפועל הם שקטים. אבל זה לא לשם שמיים. זה יראת העונש. מה ארבעת לי יראת העונש? העיקר שהם יושבו בשקט. אז יש פה בארץ, לא יודע כמה, 2 מיליון ערבים, לא יודע כמה, סך הכל, 1,999,999 יושבים בשקט. זה כישרון עצום של צה"ל והמשטרה והשב"כ והמוסד ולא יודע מה. אבל איפה שמענו? שאתה מכה ערבי אחד, מה זה פה? זה דבר לא מוסרי. אז יש שתי בעיות בתג מחיר. אתה עושה דברים, ואחר כך אחרים משלמים. ואתה עושה דבר לא מוסרי. מה זה פה? דבר שלישי. השב"כ. אני לא יודע מה השב"כ עושה. הוא לא מדווח. אין לו גם חובת דיווח. סך הכל האנשים בשב"כ הם אנשים טובים. בלי השב"כ אתה יכול לסגור את המדינה. אתה חי לך בשקט, אוכל, לומד במכינה, ואתה לא יודע מה השב"כ עושה. השב"כ גם מסתכן לפעמים. השב"כ מתחפש לערבים, הוא בתוך הערבים. לפעמים מגלים אותו, זה הסוף שלו. עובד קשה מאוד. סך הכל אנשים טובים. חלק דתיים, חלק לא דתיים. אנשים טובים. יכול להיות שלפעמים הם עושים דבר רע. אני לא מבין את הסיפורים האלה שהתחתנו עם בחורה והולידו לה ילדים, ובסוף זה רק כדי לחדור לתוך החברה. מה, אתה הורס בחורה? זה לא נורמלי? אם זה נכון. מה זה? אסור. אז מה נעשה? אני לא יודע מה תעשה, תמצא פתרון אחר. אבל יצר לחדור לחברה. תלמד בישיבה. יבוא איש מהשב"כ, ילמד פה בישיבה. מה אכפת לי? שילמד. העיקר שילמד טוב. מה אכפת לי? אחד מהשב"כ במכינה. מה אכפת לי? אני אבדוק אם יש פה אחד מהשב"כ. שתיים. פעם הרב צביטאו שלחו איש מהשבק לעקוב, נכנס לשיעור שלו, הסתכל עליו, אמר לו, אתה מהשבק. שב, לא מפריע לו. ישב, שמע שיעורים, חזר בתשובה, נסע תלמיד חכם. מה אכפת לי? זה לא מפריע לי שאחד מהשבק יהיה בישיבה. אבל התחתן עם בחורה, מה זה? לא, מה זה, זה, זה גומי, בחורה, מה זה, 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 לא יודע, לא מבין. מה הכוונה להתחתן עם בחורה? הוא רוצה לחדור לתוך החברה, אז הוא מתחתן עם בחורה מאותה חברה, אז הוא בפנים, בחורה מחברון למשל. זה לא בסדר, מה זה, זה, מה? היה רואה אחד בעבר שעשה את זה, שמפניה קראו לו, זה היה השם שלו, זה לא בסדר, אולי זה לא נכון. אולי זה כן נכון, אני לא יודע. אני בטוח שהשב"כ עושה גם דברים לא נכונים. גם המשטרה, גם הצבא.
כמעט כל אחד עושה לפעמים דברים לא נכונים. אבל אדם נידון על פי רובו. אדם נידון על פי רובו. כל אחד עושה טעויות. כל אחד עושה עבירות. מי שלא עושה פה עבירות ירים אצבע. ידעתי. מי שעושה פה עבירות לפעמים ירים אצבע. הנה, ידעתי. בסדר מה, אנחנו בני אדם. אני לא חושב שהשב"כ הוא כזה כנופיה של פושעים. אנשים טובים וישרים, מוסרים את הנפש. אבל יכול להיות שלפעמים הם עושים דבר לא טוב. מה נעשה? גם המשטרה. לפעמים מעצבנים אותם. אז הם עושים דבר. וכשהם עושים דבר לא טוב, צריך להניש אותם. בוודאי. כל מי שעושה דבר רע צריך להניש אותו. קל וחומר, אם הוא ממשטרה או מהשב"כ או מצבא, והוא ממונה על הסדר. על הסדר, על הביטחון. בוודאי הוא צריך להיענש. קשות. אבל כזה לכרות משפט שהשב"כ הם פושעים לאומיים, זה לא נכון. זה הכללה, כמו הגויים. יהודי אחד גנב, כל היהודים גנבים. לא נכון. זה נכון, אחד גנב. כל הרבנים מתעסקים עם נשים. לא נכון. אבל היה אחד, והיה עוד אחד. כן, עוד אחד לפני 10 שנים. סע. אז אומרת, אחד אומר, מדביק על כל הרבנים, מתעסק עם נשים. אז יש שעושים את זה. היו. יש ויהיו. לא לעשות הכללות. השב"כ הוא בלחץ אטומי שמישהו יעשה פיגוע שיהודי. כי זה יהיו לזה השלכות בינלאומיות שאי אפשר לתאר. כל העולם יגיד, אתם פושעים, אתם רוצחים. יעשו לנו צרות ולא ימכרו לנו נשק וזה קשה. אז הוא בלחץ אטומי. פעם פגשתי איש אחד מהשב"כ, מפקד השב"כ. פעם לפעמים מפקד, בעבר מפקד השב"כ היה נפגש איתי פעם בשנה. שואל אותי אם אני חושב, מספר לי דברים. סיפרתי לא יודע סך למי. אולי חתני. אומר לי, אתה נאיבי. הוא נפגש איתך כדי לטעות על קנקנך. על קנקני, אבל הוא יודע שאני לא נגד. הוא לא בטוח שלא שינית דעתך. אם רב אחד קיצוני, אם אני יגיד, זה יודעים. אז אם אתה תגיד, אתה תגרום הרבה נזק. אז הם מסוחרים איתך פעם בשנה כדי לראות אם לא שינית דעתך. טוב לדעת, מה אכפת לי? אחר כך הפסיקו. אז פעם אמרתי אחד מהפריסר, אתם מציקים לילדים בחברון, עוצרים אותם וזה וזה. הוא לא ענה. אתם עושים את זה כדי להרתיע. אמר כן, איזו להרתיע ותגידי. אז תופסים ילד, עושים לו צרות צרורות. זה בסדר? לא, זה לא בסדר. אם הוא לא עושה שום דבר, אסור להציק. לכל אדם, כל וחומר לילד. בקיצור, יכול להיות שהם עושים טעויות. אז איך הם ימנעו מהילדים? לא יודע. שישברו את הראש. שישימו מצלמות. אתם יודעים, היום יש מצלמות קטנות בגודל זום. ישימו מצלמות. ישימו מצלמות בכל בתי הספר, בכל המקומות. ימכרו כיפות עם מצלמה בכיפה. אני לא יודע מה. תלית. תפילין עם מצלמה ומשדר בתוך התפילין. משדר בתוך התפילין. אני לא יודע מה, אבל לא להציג. אבל אלה דברים יוצא דופן. לא לעשות מזה עניינים. זה של מלאכה קשה מאוד. אז דיברנו על הנוער הגבעות, דיברנו על התג מחיר.
דיברנו על השבת. אתה רוצה, לך לשבת. כשמפעילים לחץ לחקירה, נגיד שמבמים רצח ליד כדי להפחיד אותו, כל מיני דברים, דברים שאנחנו קמים, אבל בסדר, לא בסדר. אי אפשר להציג לבן אדם. אז יש להם טענות, זה נקרא אקדח מהשן. זאת אומרת, עוד חצי יום יעשו פיגוע, חייבים למנוע, למנוע. אני לא יודע. יש כללים איך עושים חקירות. מדבר על היהודים, לא מדבר על האויב. וגם אמרתי, אי אפשר להתעלל בכל החבים. איך קוראים להם? משמר הגבול, הדרוזים. תופסים אחד ערבי, מה אתה עושה פה? אין שום דבר, עבדתי פה ולחזים על זה. יש לו בכיס פלייר, איך קוראים לזה? קוצץ טיל, ברזל, קאטר. משה לו פה, חואן. מיד! הוא מספר כל העבירות שהוא עשה. אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה, ואז רוצים לשאלה. מה שאלה? מה זה? פעם היה ערבי, המשטרה תפסה אותו, הצבא. מה אתה עושה פה? ואני אומר, הגיע השבק. דיברו איתו חמש דקות, אחרי חמש דקות הוא כבר הודיע שהוא רוצה לעשות פיגוע, והוא דיבר על הסבא שלו ועל אבא שלו. יש בדיחה כזאת. נפגשו ה-CIA, זה האמריקאים, הקגיבה והשבק, להחליף שיטות. טוב, בסוף אמרו נעשה תרגיל. צריך לתפוס ארנב, רץ מהר, ביער. טוב, הרוסים הביאו 1,000 אנשים, צועדים, צועדים, חותכים, חותכים, צועדים מפה, משם, תוך רבע שעה. ארנב, בואו האמריקאים, מכשור אלקטרוני משוכלל, תוך 10 דקות, ארנב. שני חבר'ה מהשבק, אחרי חצי דקה, הנה. אבל זה לא ארנב, זה חתול. דיברנו איתו והוא הודה. הוא הודה שהוא ארנב. זה לא. אבל... אי אפשר, גם אדם שהוא חשוב, מותר לחקור אותו, אבל אי אפשר להגזים. אז יכול להיות שהגזימו. ילדים הציקו, כתבתי על זה כמה פעמים מאמרים וחתמתי. אני לא מכיר את העובדות. אבל אם זה באמת ככה, זה לא בסדר. אז הם עשו דבר לא בסדר. אז הם בלחץ אטומי. אבל זה לא מתיר לעשות דברים לא בסדר. פעם ראיתי ברחוב, רכב נוסע, ני, שני ברנשים, עצור! צא! שים ידיים על האוטו! פח מכה בבטן, פח מכה בגב, תעודות שלך, רב! הלו, טעינו, סליחה, שלום. מה זה? קודם תבקש את התעודות, אחר כך תיתן לו מכות. אז עשו טעות, אבל אני חושב, זה בלתי אפשרי שאדם לא יעשה טעויות. העיקר לא להגזים ולתקן. כמו שאומרים בלטינית, errare humanum est errare, diabolicum perseverare. תרגום למי שלא יודע לטינית, או יודע איטלקית או ספרדית. humanum אנושי, אסט הוא, תרשום, אררי לטעות, דיאבוליקום, סטני, פרסברארי, לתמיד. זה גם נכון לגבי כולנו. אומנום אסט אררי, דיאבוליקום, פרסברארי. כולם עושים טעויות, אבל לא לתמיד בטעויות.
לתקן ולהפסיק לעשות שלום. אתה לא יודע איך קוראים לזה? כן, יש שאלות מהשעה, בסדר. לא נמאס לנו לקחת את האש, גם דיברת באש ביחס לערבים, לא דיברת על הכפרים, על הגוש שלא מסוכן. לא נמאס שאנחנו רגילים לחיי שגרה של פיגועים, ואתה רואה שאין מספיק הרתעה. וככה אנחנו, כאילו, זה אפילו, אנחנו צריכים להרגיש כמו בבית. ותכלס אנשים חיים בפחד, כי יש לנו חיי שגרה של פיגועים. אתה אומר, יש חיי שגרה של פיגועים וחיים בפחד. א', אף אחד לא חי בפחד. אני עוד לא פגשתי בינם שחי בפחד, חוץ מבודדים שחיים בפחד, אבל זה אופי כזה. אנחנו לא חיים בפחד, כולם שמחים, כולם מתעצבנים כי השכן מדליק את הרדיו חזק מדי, אבל לא חיים בפחד מפיגועים. עובדה, באים לפה גם תיירים בלי סוף, גם הם לא מפחדים וכו'. ב', אין חיי שגרה של פיגועים. זה נדיר מאוד שיש פיגועים. נדיר מאוד. שלא יהיה בכלל, זה בלתי אפשרי. בכל מדינות העולם, ללא יוצא מן הכלל, יש פיגועים. כולל באמריקה, כולל באירופה, בכל מקום. בארצות הברית, כל יום יש פיגוע. וגם בילדים. משוגע נכנס לבית הספר, הורג 30 ילדים. תחפשו בגוגל. לא יודע איזה כותרת. מדד הרצח העולמי. לא, זה משהו אחר, מדד הרצח. לא, אירועים של רצח קבוצתי בארצות הברית בבתי ספר. כל יום. למה הוא מרוגז על בית הספר? כי עשו לו זה, עשו לו זה. ושם קונים נשק חינם. מטורפים. כל יום. אומנם הם 350 מיליון. אז אם הורגים כל יום 10, זה לא סוף העולם. בכל העולם יש. פה בארץ, אחוז נמוך, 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 נמוך. מדד הרצח העולמי. כמה אנשים נרצחים ל-100,000 תושבים בשנה? אמריקות, 12. אפריקה, 6. אירופה, 3. ממוצע עולמי, 5. מדינת ישראל, 1.8. ואם אני מוריד את הטרור, 1.7. רוב הנרצחים בארץ זה לא מטרור. זה מריבות שכנים, זה מריבות ברחוב, חנית פה, זה חניה שלי, אתה כבר והורג אותו, זה בעל שהורג את אשתו, זה מאפיונרים, זה הרוב. זה נדיר מאוד שיש פיגוע. לא בנס, זה בגלל שיש, סבא, פלוס משטרה, פלוס משמר הגבול, פלוס מוסד, פלוס שבק, פלוס שומר כל מטר מרובע. זה נמוך מאוד. זה לא נכון, הדבר הזה. שלא יהיה בכלל, לא יכול. אם אתם רוצים לדעת מה זה נקרא הרבה פיגועים, סוריה, 500,000. זה הרבה. פה זה שום דבר. כל הנרצחים בארץ, מכל הפיגועים, מאז קום המדינה עד היום, כולל מלחמות, פיגועים, הכל, 21,000 בערך. כלומר, זה... מתים, מה שמת מעישון, 3 שנים. הסיגריה הזאת יותר מסוכנת פי 100 מאשר מחבלים. כבר אמרתי לערבים, במקום להרוג, תרחקו סיגריות. תהרגו יותר אנשים. אבל הם לא שומעים לי. אז מותר לי לעשן סיגריות,
אבל צריך לכתוב על הקופסה, היזהר, זה הורג. וזה הורג. כל שנה, 8,000 מתים מישהו. שישית, אישון סביל. הבעל מיישן, אשתו מתה. סרטן השפתיים, סרטן הלשון. סרטן הרחי, סרטן הגרון. סרטן הריאות, פפפם, פפפם, פפפם. מטורפים. אז למה זה לא מעצבן אותך? כל יום נהרג אדם מתאונת דרכים. נכון? אתמול הייתה תאונה באופרה, על יד אלי. נהרגו שתיים. נפצע אחד, תלמיד מהישיבה, מלפני 11 שנה. אלדן תורג'מן. נפצע קשה. שני יוסף עמיחי. מה? שני יוסף עמיחי. שנפצע? לא. לא, אלדן הוא לא נהרג. לא, יש אחד שנהרג. מה, מהישיבה? שניים נהרגו. שניים נהרגו. אחד נפצע, זה שנפצע. למד בישיבה. זה הרבה יותר מסוכן. מחבלים. מה? לא שומעים. תאונה, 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 התנגשות חזיתית. אני לא יודע פרטים. אז זה לא מנחם. אבל לא, לא לומר, זו מדינת טרור. אם זאת הייתה מדינת טרור, לא היה פה מלא תיירים. מגיעים לכותל, כל זה, וכל יום עוברים 100,000 אנשים ברחוב. מה, זה לא מדינת טרור. עשירים בחוץ לארץ, מפעלים, משקיעים פה מיליארד. זה לא מדינת טרור. אז לא, לא להגזים. אבל להבטיח שלא יהיה... יש להבטיח. אחד משתגע, לוקח סכין, הורג בחורה. נכון. קוראים לזה. פרופורציה, ידידי. פרופורציה. אסור להתרגל, אבל מי אמר שמתרגלים? כוחות הביטחון הם עובדים קשה. אבל לא, לא צריך. זה מלחמה פסיכולוגית. עד כאן היום, אם אין, יש לו שאלות. אם יש פה ברובע תושבים שמוגדרים כדייר מוגן, האם אנחנו צריכים להתייחס אליהם לפנים משורת הדין, כמו כל תושב אחר שנמצא פה, או כאילו לא להתחשב ברצונות מיוחדים, כמו נגיד רעש לפני השעה 11? אתה מדבר על ערבים. כן, דיירים מוגנים שלפי החוק כביכול הוא לא אמור להיות בו, אלא רק בגלל שהוא נמצא, אז החוק מגן עליו. שכאילו, לא לתת את התחושה שהוא בבית. תראה, לא, אנחנו לא חברים של הערבים. אבל לא צריך סתם להציג. לא להציג בכוונה, אבל אם יש צורך להגיד להשמיע מוזיקה לפני השעה 11. אז תשמיע מוזיקה בשקט. לא חייבים... למרות שהוא דייר מוגן וכביכול... לא אכפת לי מוגן לא מוגן, זה שטויות. אנחנו לא, לא חברים של הערבים, אבל אנחנו גם לא מציקים להם. לא צריך סתם להציק. אתה רוצה לשמוע מוזיקה, תשמע בשקט, זה רעש. זה דלת לדלת, אז זה לא משנה באיזה... לא, לא רוצה לשים אוזניות. אנשים מגיעים לצבא עם סעיף אוזניים. כולם עם סעיף אוזניים. מה זה פה? יש רופאים אומרים אסור להביא ילד לחתונה כי הוא רגיש, הוא ייפגע. זה בשביל השכמה בבוקר. מה? לא, זה אומר 11 בלילה. זה, לא, לא, זה הרעש במוזיקה, זה קטסטרופה. אתמול הייתי בחתונה, איזה רעש, איזה נורא ביום, איזה דבר הזה, איזה משוגעים. מטורפים. מה? מה? לא שומע. לא תחשב. מטורפים, איזה צעק. והזמרים, זה צעקות, זה... יצאתי ויצאתי עוד חדר, עוד חדר, וזה... עדיין רעשים. מטורפים. אז לא צריך רעש, צריך... אדם... גם לדבר בשקט, ושצועקים,
ברחוב, הערבים צועקים לו, וחד אלה מסלם החלמה! איסטרה בלגינה קיש קיש קריה. מטבע בודד בקד עושה קיש קיש, עושה הרבה רעש. מי שרק עושה הרבה רעש. איזה צעקו. אפשר לשמוע מוזיקה בשקט. לא צריך לרעש. תשים אוזנייה. זה שם מוזיקה. טוב. יש לי שאלה אחת. יש לו שאלה אחת. חכה היה שאלה שנייה. שבוע שעבר היה... כתבת בחדשות שאמרה על החיילים שמביאים אותם ילדים לצבא והם יוצאים חיות אדם. איזה שטויות. היו על זה תגובות, ותגובות נגד, וכולם כיסרו אחד את השני על זה, על המשפט הזה, מישהו סיפר לי. מה השאלה שלך? האם מי שהולך לצבא יוצא חיית אדם? לא. אז מה השאלה שלך? השאלה שלי כאילו, מה אתה חושב לגבי זה? אתה שואל, האם מי שנכנס לצבא יוצא חיית אדם? תשובה, לא. זה סתם אמירות. לקראת הבחירות אנשים אומרים שטויות. הלוואי רק לקראת הבחירות. ודאי שאדם הוא לא יוצא חיית אדם, אנחנו לא היינו בצבא, וסתם. יכול להיות לפעמים יש חייל שמתעלל בערבי, אז הוא לא בסדר, צריך לתת לו עונשים. אבל אי אפשר לעשות הכללות. אנחנו צבא, דין נפש וזה, אנחנו הצבא הכי עדין על פני כל גדור הארץ. סתם ככה.